אהלן חברים, מה המצב? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד פרק כאן בערוץ. אנחנו עם עוד פודקאסט, נביאים לכם את האורחים הכי מעניינים שאפשר, ואנחנו חוזרים לשוק ההון, לנושאים הקבועים, יש לנו הרבה מאוד על מה לדבר. אנחנו שוב עם אפי שמש, אורח קבוע כאן בערוץ. אפי, איפה נעלמת החודש? התגעגעתי אליך. שלום לכולם, אני שמח להיות פה אחרי הפסקה של חודש. משהו כמו חודש פחות או יותר, כן. וואלה. כן. הפסקת קיץ. כן, היינו בברייק קצר, פחות יצא, יש הרבה מאוד בלטמים בזמן האחרון. איך אתה מסתדר בלי כדורגל? נורא משעמם, יש קצת משחקי הכנה, אבל זה בשעות הזויות כאלה, פתאום דופקים לך משחק ב3:30 בלילה. היה משחק ביום ראשון, בשעה נורמלית, נגד פולהאם. אתה תגיד לי שאתה רואה גם את משחקי ההכנה. אני עוקב, אבל אמרתי, זה בשעות, כאילו, גם לאוהד מושבע כמוני, כשיש לך קצת חיים, זה בעייתי. הביאו איזה שחקן חדש? צ'לסי הביאו חלוץ שאני ממש מתרשם ממנו, אבל אין לו שם עולמי עדיין, אחד בשם ג'קסון, ויש את אנקוקו שהוא יחסית מוכר, הוא כוכב בנבחרת צרפת, הגיע מלייפציג, ויש לך עוד איזה חודש וחצי לחלון העברות, אז אני מאמין שיהיה בסדר, אבל הרוב מה שהם עושים, ניקו את כל המחנאות שהייתה שם לפני זה, ניקו את כל הכוכבים כביכול, שזה קצת כואב. אבל נראה שעכשיו כאילו הגיע דם חדש וכולם הרבה יותר מחויבים, הרבה יותר עם מוטיבציה. ממוצע הקבוצה 23. תחשוב, זה כאילו נראה לי הקבוצה הכי צעירה באנגליה היום, שזה גם יתרון וגם חיסרון. וזהו, כבר לא יכולים לחכות, בערך שבוע וחצי עד שמתחילים את העונה. היום יש גם משחק של מכבי חיפה, מכבי חיפה בליגת האלופות. זה היום? היום. אל תשכח שפודקאסט הוא על זמני, יכול להיות שישמעו אותנו אחרי שחיפה כבר יעלו או יותחו, זה, אבל... עד שישמעו כבר ידעו אם חיפה עלתה לשלב הבא. כנראה שכן. ויש לך איזשהו סיכוי קלוש, אם יעברו גם עוד שני שלבים, צ'לסי תגיע לחיפה. לא, אין סיכוי כזה, כי צ'לסי לא בליגת האלופות. תודה שהזכרת לי, אבל אולי שנה הבאה. בסדר, אתה יודע שהיה כבר מצב כזה שצ'לסי הגיעו לארץ, לא מול מכבי חיפה, מול מכבי תל אביב, הייתי אז בצבא. הייתי במשחק. הייתי גם במשחק. אבל יש סיפור מטורף מאחורי זה, בהזדמנות אני אשתף אותך. טוב, יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם, אנחנו תמיד מתחילים עם דיסקליימר, ככה בשביל... שלא תגידו שלא ידעתם, כן, אנחנו מדברים על הרבה מאוד דברים, אבל קודם כל אנחנו נתחיל באזהרה. אז אין לראות באמור בסרטון המלצה, תחליף לשיקול דעת עצמאי או הזמנה לבצע פעולה כלשהי. המידע המוצג אינו להעשרה בלבד ואינו תחליף לייעוץ. יש לקחת בחשבון את הסיכונים התמונים בהשקעות בניירות ערך. אם לא אנו לא אחראים להפסדים העלולים להיגרם לאדם הפועל על דעת עצמו בעקבות התכנים המועלים כאן. האמור בסרטון זה אינו מהווה תחליף לייעוץ השקעות המתחשב בצרכי הלקוח, והאנשים בסרטון עוסקים בניהול השקעות עבור עצמם ואו עבור אחרים, ועשויים להחזיק פוזיציות ואו לבצע עסקאות, קנייה או מכירה בניירות הערך המוזכרים בו עבור עצמם ואו עבור החשבונות המנוהלים על ידם. ואם כל זה נאמר, זה מאוד מאוד נחמד. היה לנו קצת סערה בארץ, בשוק הישראלי בעיקר. שבוע שעבר, כשעבר החוק לביטול עילת הסבירות, אני קצת עוקב, אבל לא הכי חזק בלהסביר את כל המחלוקת הזאת שיש בארץ. זה עשה סערה, הבורסה בארץ התרסקה. עכשיו, לא הבנתי כל כך מה המאומה על הבורסה שם, כי הייתה נפילה של בערך אחוז. קודם כל, בואו נעשה קצת סדר. היו נפילות כמה ימים בבורסה, נפילות חדות. בסיכומו של חודש יולי בבורסה בתל אביב, המדדים עלו בממוצע ב6%. זה היה החודש הכי חזק של הבורסה בתל אביב בשנת 2023. קצת לא מתחבר למה שנראה בתקשורת, כי בתקשורת אני כבר בטוח שאין מדינה. היו כמה ימים של ירידות בשבוע שעבר, מיד אחרי הימים של הירידות, היו גם ימים של העליות שתקנו את הירידות. היום הכי מעניין היה ביום שלישי לפני שבוע, היום אנחנו בשני לשמיני, זה היום שלישי לפני שבוע. בשעה 2 השוק בארץ היה בירידות של אחוז בערך, ופתאום בערוץ 2 ואחר כך בכל האתרים האחרים פרסמו שחברת מודיס עומדת לפרסם דוח חריג. היו רק שני מילים, דוח חריג, אני לא יודע מה זה דוח חריג. פתאום השוק התחיל לרדת בצורה חדה מאוד. כן. מבלי שאף אחד יודע מה המשמעות דוח חריג. במה מדובר? יורידו את הדירוג, לא יורידו את הדירוג. ירידות חדות, בערב התפרסם דוח עם כמה מילים, עם כמה משפטים שמתייחסים לאי ודאות בהשקעה, שאי ודאות בהשקעה בישראל עלתה. זה לא משהו שמצדיק ירידה של 3%, ראינו את השוק רק מתקן ועולה כל יום מאז. כן. עכשיו, אם הזכרנו את המילה דירוג של מדינת ישראל, שכל הזמן מדברים על החשש מהורדת הדירוג של מדינת ישראל, דרך אגב, היום בבוקר הורידו את הדירוג של ארצות הברית. כן, אני רואה שכל התיק שלי אדום היום, מהבוקר.
אז גם שם ראית קו הכלכלנים האמריקאים אומרים שזה מוגזם וכולי, אבל קודם כל, מה זה בכלל דירוג? כן, בדיוק, להרבה אנשים זה מושג שלא באמת הם מבינים איך הוא משפיע עליהם. המילה דירוג מתייחסת לדירוג של חוב. יש דירוג של חוב של מדינות, שעל זה דיברנו עכשיו, ויש גם דירוג של חוב של חברות. יש סוכנויות דירוג עולמיות, יש גם סוכנויות דירוג בישראל שמדרגות רק חברות ישראליות. למעשה, דירוג חוב, במילים פשוטות, זה למעשה ציון שנותנים לרמת הסיכון של ההשקעה באיגרת החוב של אותה חברה או אותה מדינה. ככל שהדירוג יותר גבוה, זה אומר שהסיכון יותר נמוך. אם הסיכון יותר נמוך, זה אומר שהמשקיעים יהיו מוכנים להסתפק בריבית יותר נמוכה על אותה איגרת חוב. זה אומר שמבחינתה של מדינת ישראל, אם הדירוג הוא גבוה, היא תשלם פחות ריבית על החוב שלה. דרך אגב, החוב של מדינת ישראל בחול הוא בערך רבע מכמות המזומנים שיש לה. זאת אומרת, יש לה הרבה יותר מזומנים, נכון להיום. זה כמו שבוחלים מאזן של חברה, אז כן, אנחנו במצב... אני לא זוכר בדיוק את המספרים, אבל נדמה לי שזה באזור ה-200 מיליארד מזומנים בדולרים, מול איזה 60 מיליארד חוב. סדר גודל, אל תתפוסתי במספרים. כן, ברור, לא על אבל מדינת ישראל היום נמצאת במצב טוב, לכן נכון למספרים של היום אין סיבה להורדת הדירוג. יכול להיות שבעוד מספר חודשים המצב הכלכלי כתוצאה מהחלטות לא טובות של הממשלה, כתוצאה מזה של פחד ממה שהממשלה עושה, יכול להיות אולי שהמצב הכלכלי יותר גרוע. נכון היום אין סיבה להורדת הדירוג, וזאת הסיבה שלא הורידו את הדירוג. בשורה התחתונה הייתה תבלה כזאת בתקשורת, הייתה בעלה. לכן משקיעים שמכירים את המספרים האמיתיים, ולא מסתכלים על הכותרות בתקשורת, וגם קראו בעצמם את הדוח של מוזי דיס, זה בסך הכל 3 עמודים. כן. אז ראו שבעצם לא כתוב שם כלום, חוץ מחשש והגדלת האי-הוודאות שיש בשוק. אבל מכאן ועד לא בהורדת דירוג, עדיין הדרך עוד ארוכה, זה לא אומר שזה לא יכול לקרות. כן. עכשיו, איך הורדת דירוג פוגשת את האזרח הפשוט? את גם בישראל או מחדרה? שוב, הורדת דירוג, ישראל היום מדורגת A+, A1 ו-A+, זה אותו דבר. קודם כל, סולם הדירוג בגדול, בכמה מילים, הוא מתחיל מ-AAA, יורד ל-AA+, AA, AA-, A+, אחרי שזה יורד מתחת ל-A-, מתחילים BBB+ וכולי. יש סוכניות דירוג שאצלהם A+, זה שווה ל-A1. A-, A3, מי שרוצה יכול לקרוא על זה באינטרנט, אבל אם יורידו את הדירוג של ישראל, ישראל מדורגת אצל שתי סוכניות דירוג ב-A+, ואצל סוכנות דירוג השלישית ב-AA-, אם יורידו בנורץ' אחד, שזה בדרגה אחת את הדירוג של ישראל, זה אומר שיכול להיות שישראל תשלם עוד איזה 0.25% או לא יודע כמה בדיוק, אבל עוד איזה פיפס יחסית יותר ריבית. אבל אם זה יהיה דרמטי, אם הדירוג ירד בצורה משמעותית, ומדינת ישראל במקום לשלם היום 4.25% על החוב, תשלם 5.5% על החוב, תכפיל את זה בכמה עשרות מיליארדים, זה אומר שלמדינה יישאר פחות כסף בקופה. ואז היא תצטרך או לצמצם בשירותים שהיא נותנת לאזרח, או להעלות מיסים. אבל שוב, זה בתנאי שזה יהיה אירוע קיצוני. נקודתית עכשיו, איפה שאנחנו נמצאים, אוגוסט 23, אנחנו עדיין רחוקים ממצב ש... נגיד, יש הרבה מאוד, אני חושב שכאילו מנצלים את זה שרוב האנשים לא יודעים, ואז יוצאים עם כל מיני כותרות נורא נורא מפחידות בעיתון. אתה למשל לא מודאג, איך נתאר את זה? נכון להיום במספרים האלה אין סיבה להורדת הדירוג, וזו הסיבה שלא הורידו את הדירוג. ראינו, היום הורידו את הדירוג לארצות הברית. זה לא אומר שלא יורידו את הדירוג בחודשים הקרובים, זה יכול לקרות. אוקיי. לגבי המצב של הבורסה בישראל, זה ניפחו את הכותרות יותר מדי, בסך הכל היה מדובר על ירידה באיזשהו יום ספציפי, ירידות יש בנסדק כמעט כל יום. בשורה התחתונה, חודש יולי היה חודש הכי טוב בבורסה בתל אביב, בשנת 2023, חודש חזק מאוד. ראינו גם את המטבע, השקל נחלש, השקל דולר הגיע ל-3.72, נחלש חזרה לאזור ה-3.63, 3.64, וכשאומרים שהמדדים הישראלים הם מתחת למדדים האמריקאים, זה השוואה קצת... נכון, ה-S&P מתחילת שנה עלה ב-19%, הנאסדק ב-30%,
הבורסה בתל אביב. אבל תראה ממה מורכב הנאסדק לצורך הדוגמה, מהחברות הכי טובות בעולם, ממה מורכב ישראל. בכל שנה כמעט הנאסדק עושה יותר טוב. בנאסדק יש גם עיוות, שיש שם כמה חברות גדולות שעושות את עיקר ה... וזה אינווידיה, אפל, מייקרוסופט, טסלה. לכן, בחשיפה לארצות הברית, בדרך כלל נהוג לראות יותר את ה-S&P, אבל גם הוא עשה מהלך מאוד גדול מתחילת שנה. הבורסה בתל אביב, בגלל האירועים שקורים כאן, בגלל החששות, היא כרגע בצועת חסר מול השווקים בחו"ל. יכול להיות שזה אפילו יוצר איזושהי הזדמנות בגלל הפאניקה הזאת. יכול להיות שכאילו שווה להסתכל על השוק ו... שיש עכשיו איזשהו פחד, אני פחות מתעסק בשוק הישראלי, אבל אולי יש שם איזשהו משהו. בכל מקרה, זה לא הנושא העיקרי שלנו, אנחנו הולכים לדבר היום בעיקר על משקיעים אקטיביסטים, ומה זה אומר, לתת לכם כמה דוגמאות, כמה שמות וסיפורים מההיסטוריה. אבל לפני זה אני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים שאנחנו מתכננים לעשות. קודם כל, אנחנו רוצים להפיק אירוע פיזי, שיקרה לפי דעתי באזור ספטמבר. זאת אומרת, האירוע הזה הוא יהיה או בעלות ממש סמלית, אולי אפילו בחינם, אני עכשיו מחפש מקום, לוקיישן שבו אנחנו נוכל כולנו להגיע, יהיה קיבוץ, שתייה, הכל יהיה ממש עשר, יהיו הרצאות, וגם תהיה לכם אפשרות לעשות נטוורקינג עם עוד חבר'ה שהם פחות או יותר במצב שלכם, משקיעים, חשופים למניות בארץ, בחול, ועוקבים אחרי הערוץ, ככה זה מיוחד לקהילה שלנו, אז ממש הרבה זמן אני כבר רציתי לעשות את זה, ואני מאמין שבאזור ספטמבר זה יצא לפועל, זאת כאילו המטרה הקצרת טווח. הדבר השני שאני רוצה לדבר איתכם עליו, שאני רוצה לפתוח קבוצת או וואטסאפ או טלגרם, זה גם משהו שכבר ייפתח ככל הנראה בימים הקרובים, אני מתכוון לעשות את זה נורא נורא מהר, ובקבוצה הזאת תהיה קבוצה שקטה שתנוהל על ידי ועל ידי אפי, אנחנו נשלח שם כל מיני ממש הודעות כלליות, זה יהיה בעיקר דברים שאני אפרסם ואני אשתף, אולי תהיה שם גם אפשרות מדי פעם לשאול שאלות, אבל בשורה התחתונה המטרה שלה היא שבכל שבוע נוכל לקיים וובינר חינמי לגמרי, עם כמות משתתפים של כמה עשרות, נוכל להעביר הרצאה ככה בלייב דרך הזום, ותהיה לנו אפשרות לגעת בקהל, להרגיש אתכם, לשמוע את השאלות שלכם, ולגבי הפרטים למה שציינו עכשיו, זה יפורסם בהמשך גם ביוטיוב, גם בפייסבוק שלי, וגם באינסטגרם דרך הסטורי, אז אם אתם לא עוקבים, אז תעשו את זה. ובנוסף, מי שרוצה לפנות לאפי, לכל דבר כזה או אחר, אני מזכיר לכם שהוא מנהל קרן גידור בשם פלקון 1, אז יש לכם פה על המסך את הטלפון שלו, ולמטה בתיאור הסרטון את האתר האינטרנט שלו, אז אתם מוזמנים בכיף, והוא יעשה את המיטב כדי לעזור לכם. אז מפה אנחנו עוברים בעצם לנושא המרכזי שלנו, שזה משקיעים אקטיביסטים. נושא שתפס הרבה את הכותרות בשנה האחרונה, אני מכיר מארצות הברית עם סיילספורס, אני מכיר עם פייפל, אני מכיר עם, אפילו עם וויקס, אבל ככה נורא נורא בגדול הקפנו את זה, והיום אנחנו נראה טיפה יותר לפרטים. אז okay, למי אז שלא מכיר, נתחיל מלהבין מה זה בכלל... אז אנחנו נדבר על כמה אירועים שבהם משקיעים אקטיביסטים פועלים. דרך אגב, בעבר הרחוק, בשנות ה-80-90, לא קראו להם אקטיביסטים. קראו להם corporate traders, כאלה שפושטים על חברות, אפילו ישבו אותם לשודדי ים. וואו. כן. אחד מהם, אחד המוכרים ביניהם, אפילו לקח את זה יותר לקיצוניות, והיה לו במשרד תמונה של שודדי ים. של ג'ק ספארו. כן, משהו כזה. אז יש כמה סוגים של משקיעים אקטיביסטים, ההגדרה בעצם היא פשוטה. אנחנו מכירים את המקרה הפשוט של משקיע שקונה מניה, ובעצם הוא תלוי בהחלטות של ההנהלה של החברה. ההנהלה של החברה תקבל החלטות טובות, העסק יהיה טוב, סביר להניע שהמניה תעלה. אבל המשקיע לא יכול להשפיע על מה שיקרה בחברה. כאילו אומרים הבעלים של העסק, אבל אתה לא... כן. לא בעלים, הגדרה הנכונה, אתה מחזיק מניות, אתה שותף. שותף. אבל שותף זוטר. מאוד. השאלה אם אתה יכול להשפיע. אז הדרך הכי, הדרך עם ההשפעה הכי גדולה זה כמובן למי שיש לו את מניות הרוב. מי שיש לו את מניות הרוב הוא בעל השליטה בחברה והוא בעצם יכול לכוון את כל הפעילות שלה. יכולים להיות מצבים של משקיעים שמחזיקים מיעוט, שהם מיעוט של מניות, אבל הם מחזיקים כמות כזאת של מניות, יכול להיות להם, כמו שיש לפעמים בכנסת, בלוק חוסם. הם יכולים לחסום החלטות מסוימות. ואז הבעלים של החברה חייב להתחשב במה שהם דורשים. כן. זה בגדול. עכשיו, נדבר בכמה מילים, כמה מילים על מה זה, איך בעצם מתבצעת השליטה בחברה, הניהול של החברה. כן. אז בעצם, אפשר להגיד שבחברה יש
שלושה מוסדות עיקריים. יש את אספת בעלי המניות, שזה בעלי המניות, יש מתחתה את הדירקטוריון, ומתחת לדירקטוריון יש את המנכ״ל שמנהל את החברה בפועל. עכשיו, בעלי המניות בוחרים את הדירקטוריון, ולמעשה אפשר להגיד שבעל שליטה בחברה בפועל זה מי שיכול למנות את רוב הדירקטורים. מינית את רוב הדירקטורים, הדירקטוריון הוא זה שבוחר את המנכ״ל, והמנכ״ל מקבל את ההחלטות, את כל ההחלטות של החברה בפועל. כן. מתחתיו יש יכול להיות ארגון של עוד 10,000 אנשים, אבל המנכ״ל הוא זה שמקבל את ההחלטות, והוא חייב לדווח לדירקטוריון, והדירקטוריון יכול לפטר את המנכ״ל. עכשיו, כמה דירקטורים מקבל כל X מניות, יש לכל חברה, גם בישראל, גם בארצות הברית, יש תקנון. בתקנון כתוב, יכול להיות כתוב שכל 5% מקנים דירקטור. בפועל, בבורסה בתל אביב, רוב התקנונים, אולי אפילו ממש הרוב המכריע של התקנונים, הם כאלה שכתוב בהם שמי שיש לו את רוב המניות, ממנה את כל הדירקטורים. כן. כמובן שבישראל יש גם חוק שחייבים למנות שני דח"צים, שהם דירקטורים שאסור לפטר אותם במשך 3 שנים, אבל הם גם ממונים בפועל על ידי בעל השליטה, רק החוק אומר שאסור שתהיה להם שום נגיעה עסקית לחברה, שנתיים לפני ושנתיים אחרי שהם מתפטרים, או לבעל השליטה. אוקיי. כי הם אמורים לחשוב על טובת הציבור. לכן הם נקראים דירקטורים חיצוניים. אז למעשה, אם היום יש חברה, וזה קורה הרבה פעמים בארצות הברית בעיקר, שהמניות שלה מפוזרות בציבור, ומגיע משקיע אקטיביסט שלדעתו החברה נסחרת בחסר, הרבה מתחת לערך שלה, ולדעתו המנהלים של החברה לא יודעים לנהל את החברה. הוא יכול להתחיל לאסוף מניות, להגיע למצב שהוא מחזיק את רוב המניות. אם הוא מחזיק 50% ועוד מניה, זה אומר שיש לו רוב, הוא יכול לפטר את כל הדירקטוריון הקיים. הדירקטוריון יכול להתכנס למחרת, הדירקטוריון החדש שהוא מינה, יכול להתכנס למחרת, לפטר את המנכ״ל ולהחליט על תוכנית עסקית חדשה לחברה. כמובן שהוא יעשה את זה בצורה מתונה ובלי הרבה זעזועים, ויכול להיות שבתקנון של החברה אי אפשר להחליף את הדירקטוריון ביום אחד, אלא בשלבים. אבל זאת בעצם התוצאה שהוא יגיע אליה, ואם הוא יביא מנכ״ל יותר טוב, אז חברה שנסחרת בחסר יכולה להיסחר במחיר הרבה יותר גבוה. עכשיו, למה זה יכול לעניין את המשקיע הקטן? כן. המשקיע הקטן שרואה שנכנס משקיע אקטיביסט שיש לו רקורד של יכולת לנהל חברות, יכולת להביא מנהלים טובים, יכולת לעזור לחברה בכל מיני דרכים, סביר להניח שבאותו זמן שהעסקה הזאת תפורסם, המניה תתחיל לעלות. נכון. למה? כי מצפים שהחברה עם ההנהלה הרדומה תהפוך להיות חברה עם ההנהלה יותר טובה. אבל אנחנו בתור משקיעים נקבל את המידע הזה רק אחרי שזה מפורסם בתקשורת, כלומר המחיר ישר יתן כאילו קפוץ. זה נכון, אבל אז כל אחד יעשה לעצמו את התמחור. האם גם אחרי הקפיצה של 30% יש עדיין פוטנציאל. 30% זה קיצוני, בחברות גדולות זה לא עד כדי כך, אבל זה יכול לקרות, זה תלוי במקרה. כן, רק בשנה האחרונה נכנסו משקיעים אקטיביסטים בחברת סיילספורס, היה סיפור עם וויקס, היה סיפור עם ספלנק, לפי דעתי גם עם פייפל, אם אני לא טועה. דרך אגב. זה רק בחברות הגדולות. דרך אגב, גם בכל חברה שמסחרת בחסר ויש אפשרות להשתלט עליה, אז חוץ מזה שקונים אותה במחיר זול, יש גם את האפשרות שאולי יום אחד גם מישהו ינצל את האפשרות שהמניות מפוזרות וישתלט על החברה. כן. אז בוא נדבר על כמה דוגמאות של משקיעים אקטיביסטים. עוד נקודה, יש גם מקרים של דבר שקוראים לו מאבק שליטה, שהמשקיע הקטן יכול ליהנות ממנו. לפעמים באים שני משקיעים אקטיביסטים, וכל אחד מהם מנסה לקנות את רוב המניות בחברה, או שמשקיע אקטיביסט מתחיל לאסוף מניות, ואז בעל המניות הגדול שמחזיק לדוגמה רק 30%, קונה מניות בעצמו כדי לחסום את המשקיע האקטיביסט. כן. ואז נוצר מצב שמה הם עושים שניהם? שניהם קונים מניות בשוק במחירים גבוהים רק כדי להגיע לשליטה בחברה. מי נהנה מזה? המשקיע פשוט. בדיוק. אז גם מי שמזהה מצב כזה יכול לנסות לרכב על הגל הזה. לפעמים גם כתוצאה ממאבק שליטה, התוצאה שלו היא כזאת שמחיר המניה מגיע ממש למחיר מנופח,
כי אותם משקיעים אקטיביסטים שהם לא טיפשים, הם מוכנים על העוד 5% מניות לשלם מחיר גבוה, כי זה מקנה להם גם שליטה בחברה. עכשיו, שליטה בחברה זה אומר שהם יכולים למנות את עצמם ואת המקורבים לדירקטורים, למנהלים, לקבל משכורות גבוהות. זאת אומרת, הם עושים לעצמם חישוב אחר. כן. זאת אומרת, מוכנים לשלם יותר על המניה, כי הם יודעים שהם יקבלו גם משכורות של מיליוני שקלים או מיליוני דולרים. כן. אז הם לוקחים את הכל בחשבון. יפה, נגענו פה ממש ברקע בצורה טובה. בואו נדבר על סיפורים יותר מעשיים. למשל, יש חברה שנקראת Heidenberg Research, שמה שהם עושים זה כביכול מוציאים איזשהו שם רע לחברה, ואז תוקפים אותה באמצעות שורט. זאת אומרת, יש פה איזשהו משחק מאוד מאוד מעניין. יש כמה משקיעים כאלה בחול, אבל דרך אגב, הם לא מוציאים, אם הם היו מוציאים שם רע לחברה וזה לא היה נכון, זה עבירה פלילית. כן. בדרך כלל משקיעים כאלה מחפשים חברות שמרמות את הציבור, שמנפחות את מחיר המניה, שחלק מהנתונים המספריים לא נכונים או מוגזמים, או שמחיר המניה סתם מנופח מבחינה כלכלית. מה שהם עושים, הם קודם כל תופסים פוזיציית שורט, הם מוכרים את המניה בשורט, בהיקפים גדולים. כן. פעם דיברתי עם מנהל קרן כזה, שהוא מנהל קרן כזאת בחול, באירופה, אז הוא אומר שהוא בשנה עושה רק 4 עסקאות. אז כל עסקה הוא עושה בהיקף גדול, הוא לוקח סיכון מאוד גדול. ומחקר מטורף מאחורי זה. עם מחקר, כולל אפילו עם חוקרים פרטיים שבודקים דברים, בודקים את הספקים של החברה, ממש מחקר מאוד מאוד עמוק. זה כבר לקחת את המחקר שלכם לשלבים הקיצוניים, כן. לשלוח חוקרים פרטיים למנכ״ל, לראות כמה הוא רציני. כן. ואז הוא מפרסם עבודה ומוציא אותה לתקשורת, מפרסם עבודה שמראה את הממצאים שלו. הוא עשה שורט, הוא מראה את הממצאים שהם אמיתיים ונכונים. הוא לא מפרסם דברים שהם לא נכונים. ואז ברגע שזה יוצא לתקשורת, והוא מפרסם את זה באתר שלו ובטוויטר ובכל מקום שהוא, שיש לו חשיפה, אז סביר להניח שבמקרה הזה המניה תרד. כן, ואז הוא נהנה מהפוזיציית שורט שהוא בנה מראש. כן, עכשיו, בחלק מהמקרים האלה, ובלא מעט מהמקרים האלה, החברה מתחילה להילחם בו. מתחילה לשלוח לו כל מיני איומים מעורכי דין, וזה שהוא בעצם עושה את זה מתוך פוזיציה וכולי, לא תמיד הטיעונים האלה מחזיקים משפטית, אבל הוא צריך לעמוד גם בדברים האלה, הוא צריך גם תקציב לעורכי דין משלו והכל. אוקיי, אנחנו ממשיכים, התחלנו לדבר על משקיעים אקטיביסטיים, יש לנו עצירות כל פעם בפודקאסט, כי המצלמה יש לה אפשרות לצלם עד 30 דקות, אני תמיד גוזר לעצמי כמה דקות בטיחות. בכל מקרה, דיברנו על חברת Heidenberg Research, נכון? לפני רגע, שעושה שורטים על מניות, אז זה בעצם מה שהיא מתמחה בו, מחקר מאוד מאוד עמוק, פוזיציה שמוכנה, באתי להגיד מוכנת, מוכנה מראש, ואז הם כביכול, יש להם רקורד יפה דרך אגב, הם נחשבים חברה די אמינה, אם הם עושים מחקר על החברה שלכם, תדעו לכם שאתם בבעיות. אנחנו ממשיכים... עכשיו, גם כאן אפשר לעקוב אחרי המשקיעים האלה ואחרי הפעילות שלהם. לפעמים ציוט שלהם בטוויטר, זה כבר סימן להרבה משקיעים אחרים להתחיל למכור בשורטת את המניה. כן. אז Heidenberg Research בטוויטר, אני מניח שהם זמינים שם. כמובן שהם תקבלו את המידע מאוחר, אבל גם מעניין לדעת. בואו נדבר טיפה על וורן באפט. וורן באפט נחשב משקיע אקטיביסט? וורן באפט הוא נחשב למשקיע אקטיביסט מאחר וחלק מהחברות שהוא קונה, הוא למעשה גם מנהל אותם, הוא בוחר את המנהלים, הוא מחזיק את השליטה, אז אפשר להגיד שזה אקטיביסט. אקטיביסט זה מי שלא רק מחזיק מניות, אלא גם יש לו השפעה על החברה. אז משקיע אקטיביסט לא חייב להיות רק מי שקונה מניות, אוסף מניות, קוראים לזה אוסף מניות, משתלט על החברה ומפטר את המנהלים. לזה קוראים דרך אגב השתלטות עוינת. למעשה אפשר להגיד שכל מי שקונה שליטה בחברה ציבורית הוא בפועל הופך להיות אקטיביסט, כי הוא גם קנה מניות והוא גם הפך להיות מי שמכוון את הפעילות של החברה. כשחברה רוצה להפוך להיות ציבורית, לוקחת את זה במכלול הסיכונים שלה, אם זה נגיד התחיל כמו עסק משפחתי או משהו כזה, זה, משהו, זה משהו שמלחיץ אותם? בוודאי, אבל בדרך כלל פה בישראל כשחברה פרטית הופכת להיות ציבורית, הם מנפיקים לציבור בין סדר גודל בין 25% ל-40%. זאת אומרת, הם שומרים אצלהם לפחות 60%, והם דואגים לא לרדת מתחת ל-50%. עכשיו, בארצות הברית אתה תראה חברות שבעל המניות הגדול מחזיק 12%, ועדיין אף אחד לא מזיז אותו. כי קשה לאסוף הרבה מניות, או שלא משתלם לאסוף הרבה מניות.
זה שאלה של עלות מול... או שהחברה מאוד גדולה, לא? זה גם משפיע. החברה מאוד גדולה, זה אומר שרק משקיע מאוד גדול, שיארגן קונסורציום של הרבה מאוד משקיעים. היו השתלטויות בעבר שהיו השתלטויות ענק של מיליארדים, שבעצם הכסף לא הגיע מהמשקיע, אלא המשקיע היה מגייס אג"חים, היה לוקח הלוואות מקרנות פנסיה, כדי להשתלט על חברה אחרת. כן. אקטיביסט כאילו זה לא רק שהוא מחזיק במניות, אלא יש לו גם איזושהי, הוא כאילו יכול להכתיב מדיניות ולשנות כיוון של... שיש לו איזושהי השפעה על, על הפעילות של החברה. אז וורן באפט הוא אפשר להגיד שהוא סוג של משקיע אקטיביסט. ברגע שהוא קונה שליטה בחברה, הוא לא זוכר שהייתה לו איזושהי השתלטות עוינת, אבל הוא יכול להגיע לחברה, להציע מחיר, לקנות חבילת מניות שמקנה לו שליטה בחברה, למנות שניים, שלושה דירקטורים. אתה מכיר את זה גם בחברות ציבוריות? כי אני יותר מכיר את זה שהוא קונה, כאילו שברקשייר קונים את כל העסק. כאילו העסק של ברקשייר מחולק למניות, לתיק מניות מאוד גדול, ומצד שני לפורטפוליו מאוד גדול של עסקים ש100% בבעלותם. צריך לבדוק אם בקוקה קולה, לדוגמה, הוא יכול למנות דירקטור, אז זה אומר שיש לו נגיעה מסוימת למה שקורה שם. כן. אוקיי, יש לנו עוד הרבה שמות של משקיעים אקטיביסטים, למשל קארל הייקן, זה שם מאוד מאוד גדול. דרך אגב, הוא הסתבך לאחרונה בעבר. קארל הייקן הוא אחד המוכרים ביותר בתחום כמשקיע אקטיביסט, הוא פעיל נדמה לי משנות ה-80. מי שרוצה, יש עליו תוכנית מאוד מעניינת שמסקרת את כל הפעילות שלו, כולל רעיונות איתו בסלקום TV. בדיוק, באתי לשאול אותך איפה אפשר למצוא את זה. יכול להיות שאפשר למצוא את זה גם במקומות אחרים. אז קארל הייקן ידוע כמי שהצליח מאוד בלזהות חברות שנסחרות הרבה מתחת לערך הכלכלי שלהם, לקנות חבילת מניות שמקנה לו יכולת להשפיע על החברה, לפטר את המנכ״ל, הוא בדרך כלל גם מאוד אגרסיבי, ובדרך כלל גם המלחמה הזאת כרוכה לא רק במרוץ לרכישת מניות, היא כרוכה גם במלחמה משפטית, תמיד החברה יכולה לטעון שהוא בעצם מזיק לחברה במה שהוא אומר עליה, הוא אומר שהחברה לא בסדר, הוא גם נדמה לי שפעם היה לו איזה משפט שהוא אומר, תמיד שאני קונה חבילת מניות בחברה, הוא נפגש עם המנהלים, ויום למחרת הם מגישים נגדו תביעה. הבנתי. אז הוא עשה הרבה מאוד עסקאות, חלק מהעסקאות היו לקנות חברות ולהחליף את ההנהלה ועל ידי כך להשביח את החברה, וחלק מהמקרים היו גם עסקאות של לקנות חברה ולמכור חלקים מפסידים של החברה ולהישאר עם חברה יותר רזה או דרך החברה הזאת לקנות חברה אחרת, כל מיני מהלכים מאוד מאוד יצירתיים. דרך אגב, יש סוג אחר גם של משקיעים אקטיביסטים שמה שהם עושים, הם קונים חברה שנסחרת הרבה מתחת להון שלה, ופשוט מוכרים את כל החברות הבנות בחלקים, מוכרים את כל הנכסים של החברה, ואז מה קורה? הם נשארים עם קופת מזומנים, שהיא הרבה יותר גדולה מהמחיר שהם שילמו. עכשיו, על הדרך, כמובן שהמשקיעים הפרטיים נהנים מזה. כי אם לדוגמה, החברה היום נסחרת ב-50% מההון העצמי, יש לא מעט חברות כאלה בשוק, ומחר יבוא משקיע, יפרק את החברה, אם הוא יצליח, וימכור את כל הנכסים, והמחיר שהוא ימכור את הנכסים יהיה בדיוק המחיר בספרים, ייווצר מצב שהמשקיעים עשו 100% על הכסף, כי הם קנו בחצי מחיר, והיה אפשר באמת להפוך את זה לכסף ולחלק את זה כדיבידנד. כן. ודרך אגב, למה זה דומה? זה כמו גנבי רכב, שלוקחים רכב, ומוכרים את החלקים. כן, דוגמה מעניינת. יש לנו עוד שמות של כל מיני משקיעים אקטיביסטים, למשל בן אקסלר. מוכר לך? כן. כן. כן, אז בן אקסלר, עד כמה שאני זוכר, הוא עושה כל מיני סוגים של עסקאות, הוא גם משקיע לטווח ארוך, הוא גם לפעמים תופס פוזיציות בחברות כאקטיביסט, והוא גם, אם אני לא יודע, גם עושה שורטים מדי פעם. אני לא זוכר, היה בזמנו בנטפליקס פרק שלם על... הרבלייף, שמצד אחד היה משקיע שהאמין בחברה, מצד אחד היה שורטיסט, שאמר שהחברה זה בעצם אז הרבלייף לדעתי זה... הרבלייף זה קרב בין ביל אקמן לבין קארל הייקן. משם הם מסוכסכים כבר, קרוב כן, אני זוכר ששניהם היו מפורסמים, לא זכרתי בדיוק מי היה בלורד ומי היה בשורט. לפי דעתי בן אקסלר לא קשור לסיפור הזה ספציפית, זה ביל אקמן וקארל הייקן. אז בן אקסלר הוא בכיוון אחר, לא? בן אקסלר, עד כמה שאני זוכר, זה הטיפוס שיותר עושה שורטים על חברות. ביל אקמן זה גם משקיע אקטיביסט, אני הרבה פעמים מדבר עליו כי הוא מחזיק בפורטפוליו מאוד מצומצם של חברות,
הבעיה במשקיעים אקטיביסטים מהסוג שלו, זה לא בעיה כל כך גדולה, כאילו העסקאות הגדולות שלהם מתפרסמות בקובץ כזה שנקרא 13F, ואפשר לעקוב אחרי המשקיעים האלה בכל מיני אתרים כמו דאטה רומא למשל, אם אתה עוקב אחרי ארצות הברית, אבל המידע מוגבל, אתה לא יכול לראות שורטים שהם עשו, אתה לא יכול לראות עסקאות בינלאומיות, כל עוד אתה מנהל מעל 100 מיליון דולר, אתה חייב לפרסם כנראה רק את העסקאות המרכזיות שלך. אתה יכול לראות על כל חברה את כמות השורטים שיש בכלל, אתה לא יודע מי עשה שורט. כן. אם יש כמות שורט מאוד מאוד גדולה, אתה יכול אולי לנחש, אבל זה רק ניחוש, כי אתה לא יודע מי עשה את השורט בפועל. עכשיו, במדינה, בישראל, לדוגמה בבורסה בתל אביב, רואים לפעמים מקרים של משקיעים אקטיביסטים שאין להם סיכוי להשתלט על החברה, המשפחה מחזיקה יותר מ-50%. אבל בחוק החברות במדינת ישראל, אם בעל השליטה רוצה לעלות לעצמו את השכר, לדוגמה, או לעשות עסקה עם החברה, למכור לחברה נכס, או מקרה פשוט, לעלות לעצמו את השכר ב-5,000 שקלים. במקרה הזה הוא חייב להביא את העסקה לאספת בעלי המניות, והקול שלו לא נחשב. למה? כי זה עסקה של החברה עם בעל עניין. אז נכון, החוק אמור להגן על הציבור, שלא ייווצר מצב שבעל העניין אומר לעצמו, אוקיי, עכשיו אני מעלה לעצמי את השכר מ-2 מיליון שקלים בשנה ל-10 מיליון שקלים בשנה, ולוקח את כל הרווח אליו במקום לחלק דיווידנדים לכל בעלי המניות. כן. אז תראה, דיברנו הרבה על השמות הגדולים שרובנו בכלל... לא, אבל, רק לסיים את זה. סליחה. אז יש משקיעים אקטיביסטים שאם הם מחזיקים כמות מניות, זה יכול להיות אפילו 2-3% מהחברה, לא יותר, ויש חברות בארץ שכמו שאתם יודעים גם שוות רק 50 מיליון שקלים, אז זה לא השקעה מאוד מאוד גדולה. אותם משקיעים, ולפעמים זה יכול להיות כמה משקיעים שהתחברו ביחד ואספו 3%, כבר לא סכומים גדולים, הם יכולים לדוגמה להתנגד ולהפיל החלטה על של העלאת שכר לבעל השליטה. עכשיו, לפעמים זה נעשה כי פשוט הם לא מסכימים, ולפעמים זה נעשה כדי ללחוץ על בעל השליטה לעשות פעולות מסוימות, כמו לדוגמה לחלק דיווידנד גדול. אומרים לי, אוקיי, אתה רוצה להעלות את השכר, אבל בוא תחלק דיווידנד שייטיב עם כל בעלי המניות. כן, שלא רק אתה תרוויח כביכול. כן. אוקיי, אז דיברנו על השמות המאוד גדולים, על באפט, על היידלברג ריסרצ', איך המשקיע הקטן יכול להשתתף במשחק הזה? יש איזושהי אפשרות שבן אדם פרטי שאין לו מיליונים רבים יהיה משקיע אקטיביסט? למשקיע הקטן יש שני דרכים להשתתף במשחק, הדרך הפשוטה זה רק לעקוב. הוא נשאר קטן, הוא לא משפיע, הוא רק עוקב אחרי הפעילות שקיימת. אם הוא רואה לדוגמה מאבק שליטה ורואה שיש שני צדדים, הבעלים הקיים של החברה מול משקיע אקטיביסט, ששניהם רצים לקנות מניות בכל מחיר, רק כדי לרוץ לשליטה לחברה. סביר להניח שמחיר המניה יעלה אפילו על מעבר למחיר הכלכלי. משקיע שעוקב אחרי ההודעות יכול לנסות לעלות על הגל הזה. כן. וזה קורה. אם המשקיע החדש שקנה, רכש את החברה, אפילו לא בהשתלטות עוינת, נחשב למנהל הרבה יותר טוב, לגוף הרבה יותר חזק, אז המשקיע הקטן לוקח את זה בחשבון כעוד פרמטר חיובי שיכול להגדיל את הערך של המניות של אותה חברה, ויכול להיות שכדאי לקנות. כמובן צריך להסתכל על כל התמונה, על המצב הכלכלי והכל. ויש את הדוגמה הקודמת שנתתי, שיכולה להיות חברה שמי שמחזיק 3% מהחברה, ואם החברה נסחרת רק ב-100 מיליון שקלים, זה סך הכל 3 מיליון שקלים, יכול להיות משקיע אחד קטן, או קבוצה של כמה משקיעים שהתחברו ביחד, והם יוצרים איזשהו בלוק של 3% שיכול לדוגמה להפיל החלטות מסוימות. שבלעדיהם אי אפשר להעביר את ההחלטה הזאת. עכשיו, יש גם מקרים של כאלה שהתנגדו להחלטות, ואז זה הסתיים בזה של בעל השליטה רכש מהם את המניות. עכשיו, פעם בארצות הברית קראו לזה סוג של סחיטה. מישהו היה קונה בלוק, מתחיל לעשות צרות להנהלה, לחצום כל מיני החלטות, ואז בסוף היו באים ואומרים לו, בוא נקנה ממך את המניות בפי שניים ממה שקנית. כיום החוק הוא קצת יותר מורכב, וכל בעל מניות יש לו גם איזושהי חובה כלפי החברה, אז אסור לו לעשות פעולות שפוגעות בחברה, צריך להיזהר עם זה. אוקיי. מעולה. סיכמנו פה נושא מאוד מעניין, משקיעים אקטיביסטים. די רחוק מהתכנים שאנחנו מדברים עליהם בדרך כלל, בשביל זה מביאים אנשים תותחים בתחום שלהם כמו אפי. אני מזכיר לכם שאתם רוצים לפנות אליו, יש פה שוב את המסך, את הטלפון שלו על המסך מופיע עכשיו.
למטה כל הלינקים הקשורים אליי, לאפי, ובהמשך הדברים שאנחנו מתכננים לעשות ביחד. אז תישארו חדים לגבי זה, אנחנו גם רוצים להפיק שוב, אני מזכיר, כנס פרונטלי ממש, פיזי, שבו אנחנו ניפגש, וגם קבוצת הוואטסאפ תיפתח לפי דעתי בשבועיים הקרובים. תעקבו בעיקר באינסטגרם דרך הסטורי, הכל יתנהל בעיקר שם, דרך עמוד הקהילה ביוטיוב, בפייסבוק, בכל מקום שאני יכול אני אפרסם, אל תפספסו את זה, תהיה לכם ככה אפשרות עוד יותר ללמוד, לי ולאפי יותר קל להנגיש את התכנים, ואני עובד על עוד הרבה דברים מעניינים, אז פשוט תישארו. אם אתם עדיין לא רשומים, זה זמן טוב להירשם לערוץ ולפרגן בלייק, כדי שהסרטון הזה יקבל יותר חשיפה. וזהו, אני רוצה להודות שוב תודה לאפי, זה כבר הפרק החמישי שלו כאן, מקווה שהוא יגיע לעתים יותר קרובות. הרגענו לחמישה פרקים. כן, בלי הפסקות יותר מדי ארוכות, יהיה לנו הרבה יותר כיף. וזהו, תודה רבה שצפיתם. תודה רבה לכולם, תודה אדם. טוב, תודה רבה לאפי, להתראות.